מיקי חיימוביץ', זוכת פרס מסך הזהב בקטגוריית מגישת אקטואליה הטובה ביותר במשך 5 שנים ברציפות, Someone I Look Up To. מאז שנת 2015 מיקי פועלת לקידום שני ללא בשר במקביל למעבר לטבעונות. היום חיימוביץ' נחשבת לאחת הפעילות הבולטות והמשפיעות בישראל בתחום זכויות בעלי החיים. מיקי, בבקשה. מיטלס מנדי ב-2012, אנחנו חוגגות 4 שנים למיטלס מנדי. טוב, אז בוקר טוב לכולם. איזה כיף להיות כאן. אני, למי שלא יודע, כבר 26 שנה צמחונית, 4 שנים קצת יותר טבעונית. אני רוצה לספר, להתחיל ככה ולספר לכם מה קרה בעצם במעבר שלי מצמחונות לטבעונות. המודעות שלי לסבל של בעלי החיים היא בעצם זאת שהביאה אותי להיות צמחונית. אני באיזשהו שלב בחיים החלטתי שאני באמת לא יכולה לעשות את ההפרדה הזאת בין החיות שאני מגדלת בבית לבין החיות של הצלחת, והחלטתי שאני הופכת להיות צמחונית. ועדיין הרבה מאוד שנים צרכתי ביצים, למרות שמאוד הקפדתי שזה יהיה ביצי חופש ומוצרי חלב, וזה די מדהים אותי שגם אני, שאני הייתי שם בגלל החמלה, לא הייתי בכלל מודעת, לא הייתי בכלל מודעת לפרקטיקה הנוראית הזאת של משקי החלב והביצים. ורק בעצם קצת יותר לפני מ4 שנים, כשבאמת התחלתי לעבוד על מיטלס מנדי, והתחלתי להיפגש אז עם רונן בר ועם רעות מאנונימוס ועם אורי שביט, ושמעתי מהם, ואז גם ראיתי את ההרצאה של גרי. אז באמת הבנתי את המשמעות העמוקה של תעשיות הביצים והחלב, וברגע שבעצם אתה מבין את זה, ואם אתה שם בגלל הנושא של החמלה והאהבה לבעלי חיים, אז ברור שהבחירה היא חד משמעית, וזה להיות טבעונית, והפכתי להיות טבעונית. ואני חייבת להגיד לכם שזה לא, זה לא תמיד היה קל, המעבר הזה. אני למשל זוכרת ממש טוב את הקפה הראשון שלי עם חלב סויה, וזה היה די מגעיל, והיה לי ממש לא טעים, וחשבתי, מה זהו, גמרתי עם קפה בחיים שלי. אבל בגלל שאני גם עושה סרטים על אוכל ואני מכירה את הנושא הזה, את המושג הזה שנקרא טעם נרכש, אז החלטתי שאני מיישמת אותו עליי, ופשוט עוד פעם קפה עם חלב סויה, ועוד פעם קפה עם חלב סויה, ועוד פעם קפה עם חלב סויה, ובסוף התרגלתי, והיום זה הדבר הכי טעים לי בעולם. אז ההחלטה להפוך להיות טבעונית הייתה גם עם אתגרים מהצד הזה, של באמת מאכלים חדשים, ביטורים די גדולים, אבל היא גם לוותה בלא מעט ביקורת וכיתורים מצד האנשים הסובבים שלי, כי פתאום אני הפכתי להיות בעייתית. אמא שלי עד היום אומרת לי, צמחונית זה בסדר, אבל טבעונית זה לא בריא. ולכו תגידו לה, ואני אומרת לה את זה כל הזמן, שמאז שאני טבעונית אני מרגישה הכי טוב שהרגשתי אי פעם בחיים שלי, ומאז שהפסקתי עם מוצרי החלב אז המון בעיות בגוף שלי פשוט נפטרו. וזה בעצם הסיפור שלי, ואני בטוחה של כל אחד ואחת מכם כאן באולם הזה, יש את הסיפור האישי שלו ואת ההתמודדות שלו עם עצמו וגם עם מי שסובב אותו. ומאוד מאוד חשוב לי שזה יהיה ברור, שזה שאני אומרת שלפעמים טבעונית זה להיות, זה קשה, זה לא מוריד ולו במעט את תחושת הסיפוק האדירה שאני מרגישה כל יום בזה שאני יודעת שאני תורמת במשהו לנושא הזה, אם זה בהימנעות האישית שלי או בפעילות האקטיביסטית בנושא. אני חושבת שזה אחד הדברים המשמעותיים ביותר שמגדירים אותי כיום, ואני בטוחה שאני נמצאת כאן באולם הזה, הספציפי הזה, אז אני לא לבד בתחושה הזאת. וזה מאוד חשוב וזה מאוד טוב לי, כי אני כן מרגישה הרבה פעמים לבד, בחוץ, באולם האמיתי שם בחוץ, ואני חושבת שכן, כולנו חיים בעולם הזה, שהוא, תגדירו אותו איך שאתם רוצים, קרניסטי, לא טבעוני. המהפכה היא בדרך, אבל כמו שאתמול עמרי כאן אמר, ובצורה מאוד נחרצת ואני חושבת שחשובה, המהפכה עוד לא כאן. אנחנו, יש לנו עוד המון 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 דרך ארוכה לעשות. זה אומר, ופה אני באמת מחלקת איתכם את התחושות האישיות שלי מדי יום, כי יכול להיות שיש כאן אנשים שהצליחו לגרום לזה שכל הסביבה הקרובה שלהם היא אנשים טבעונים, שבעבודה שלהם מסביבם כולם אנשים טבעונים, שבמשפחה שלהם כולם אנשים טבעונים, שהם חיים עם בן אדם טבעוני ושהילדים שלהם טבעונים. אני לא. אני חייבת להגיד לכם שאני לא הצלחתי. והחוויה היומיומית שלי היא חוויה אחרת. אני מוקפת
כל היום באנשים שהם לא טבעונים. וחלק גדול מהאנשים האלה הם אנשים שאני מאוד אוהבת ומאוד מעריכה. זה הילדים שלי, זה הבעל שלי, זה המשפחה המורחבת שלי. בחלק מהם קצת באמת יותר הצלחתי, באחרים לא. ואני, מה זה הצלחתי? כלומר, זה הרי כל כך אינדיבידואלי הדבר הזה. והמשמעות היא בעצם שבסופו של יום אני די לבד עם החוויה הזאת. כלומר, כשאני נכנסת לדף הפייסבוק שלי, הדף פייסבוק שלי הוא אחר מכל מי שאנשים שקרובים אליי, בתכנים שאני רואה הם תכנים שאני רואה וחובה וקשה לי איתם ועצוב לי איתם, וזה לא התכנים שאנשים אחרים, אני נורא נורא ממננת איזה פוסטים אני מעלה ואיזה, מה אני מחלקת עם כולם, כי אני רוצה שעוד יישארו לי חברים בפייסבוק. כלומר, בסופו של דבר, החוויה הזאת היא די חוויה של בדידות. ואני חושבת שזאת העוצמה של המקום הזה כאן, של מה שאנחנו עושים פה היום. זה בעצם התחושה הזאת של הקהילה, זה התחושה הזאת שאני לא לבד, זה להיות עם אנשים שהם כמוני בעניין הזה, וזה חשוב מאוד שיהיו לנו הרבה מאוד חוויות כאלה, וזאת העוצמה באמת של הדבר של הקונגרס הזה, ושל המנגל הטבעוני, ושל הצעדות שלנו, ושכל הפעמים האלה שאנחנו מרגישים שאנחנו חלק מקהילה, חלק מעוד קבוצה לא קטנה של אנשים, זה מאוד מאוד עוזר ותומך. בעצם רק במקום כזה, כשאני מסתכלת על כל אחד ואחת מכם, ואני יודעת שכולכם טבעונים ושיש בינינו מכנה עמוק משותף, זה נותן לי תחושת שייכות, זה מאוד מאוד מחזק אותי. ואני מרגישה שפה אני לא לבד, ודווקא בגלל שאנחנו כאן בסביבה הזאת, בביחד הזה, אני רוצה להעלות שתי סוגיות שמאוד מאוד מטרידות אותי. הראשונה היא סוגיית הדימוי שיש לנו. הדימוי של הטבעונים, האלימים, הקיצוניים. ואני רוצה שתבין אותי נכון. אין לי שום בעיה עם אקטיביזם. אין לי שום בעיה גם עם פעילות אקטיביסטית רדיקלית. אני חושבת שיש מקום לכל סוגי הפעילויות. יש אנשים שזה מה שגורם להם לשינוי, יש אנשים אחרים שזה גם גורם להם לאנטי. אני לא נגד שום דבר. אני חושבת שאנחנו איזשהו מכלול שיש בו מקום להכל. הבעיה שלי היא עם הדימוי שנוצר לנו בעקבות הדיבור המתנשא, השיפוטי, ולפעמים ממש אלים וברוטלי כלפי כל מישהו, לא אחד מאיתנו. וכשטבעונים מדברים על צמחונים בהתנשאות, ואומרים להם שהם יותר גרועים מקרניסטים, כשטבעונים מנהלים מסעות השמצה נגד קרניסט או שף שאלה תמונה של סטייק, זה קצת מכניס אותנו לבעיה. אני מאוד מוטרדת מההתלהמות ברשת של מגיבים טבעוניים. וכשאני קוראת טבעונים שמאכלים מוות ואונס לאנשים שעובדים בתעשיית הבשר או ברפתות ובמשקים, אני מוטרדת, כי אני חוששת שבסופו של דבר זה לא עוזר לנו, להפך. אני חושבת שאין ספק שמבחינה מוסרית זה ראוי ונכון יותר לא לאכול בעלי חיים. אני חושבת שגם רוב הקרניסטים מרגישים ככה וחושבים ככה. אבל אם אדם לא אוכל חיות, ובאותו רגע הוא מתנהג באלימות מכל סוג שהיא. כלפי אדם אחר, אני חושבת שהוא שומט מתחת הרגליו שלו כל טיעון מוסרי. הוא מאבד בעיניי את הלגיטימציה לשפוט ולבקר אנשים אחרים. והתוצאה, התוצאה היא הפוכה ממה שאנחנו רוצים להשיג. היא יוצרת אטימות, היא יוצרת תחושת אנטי של אנשים שלא אוהבים, ודי בצדק, שמישהו חושב שהוא טוב יותר מהם. ובסך הכל, אני חושבת שמעטים פה, יכול להיות שיש פה כמה שנולדו טבעונים, אבל כולנו פעם לא היינו כאלה. יש פה מן הסתם רוב שהפך לטבעונים רק בשנים האחרונות, ואני עדיין זוכרת תגובות מעליבות שאני קיבלתי. רק בגלל שאני מובילה יוזמה שמדברת רק על יום אחד בשבוע, שקוראת להפחתה ולא להימנעות מוחלטת. אני זוכרת תגובות שקראתי על דרותם סלע כשהיא אמרה באיזשהו רעיון שהיא אוכלת שוקולד, שהוא לא טבעוני. ואני חייבת להגיד לכם שבאותו רגע שאני קראתי את התגובות האלה, המגעילות, אין מה לומר, היה לי חשק לעזוב את הכל. וזה מה שיכול להיות האפקט של הטקסט, של הטקסטים האלימים האלה שאני נתקלת בהם, ולפעמים אנחנו פשוט נותנים נשק למי שנגדנו, וזה מאוד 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 חבל. ויש עוד דבר אחד שחשוב לי מאוד להתעכב עליו, והוא מה שקורה בתוך התנועה הטבעונית. ועד כמה מצער אותי שיש בינינו כל כך הרבה חיכוכים ולפעמים גם מאבקים שמגיעים למקומות מאוד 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 לא סימפטיים. ואני רוצה להגיד לכם חברים, שאין לנו את הפריבילגיה הזאת לבזבז אנרגיה, משאבים וכוחות במאבקים בתוך התנועה הטבעונית. אנחנו חייבים לאחד כוחות, לעזור, לפרגן. אנחנו מספיק לבד שם בחוץ, אז בואו נרגיש ביחד
כל הזמן, ולא רק פה. אני רוצה... אני רוצה להודות מאוד למארגנים, שגם הזמינו אותי לפתוח כאן את היום הזה, וגם על זה שמאפשרים לנו, זאת השנה הרביעית, להתאסף כאן וליהנות מתוכן באמת מאוד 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 איכותי ומשמעותי. אני חושבת שכל שנה האורחים שמגיעים לפה הם באמת אנשים שמהווים מקור השראה, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב שנשמע גם על מה שקורה בחוץ, כדי שבאמת נדע על מה עוד אפשר לעשות ונלמד, וכדי שנוכל להביא עוד קהלים ולהגיע ליותר אנשים כדי להרחיב באמת את המודעות לסבל של בעלי החיים. אני חושבת שהתנועה הטבעונית יש לה כל כך הרבה כאן בארץ, יש לה כל כך הרבה במה להתגאות, אבל יש לנו עוד הרבה מה לעשות. אני חושבת שאנחנו קצת באיזושהי תקופה של תקיעות, כי הגענו לאיזשהו שיא, אני רואה את זה למשל ב... בדרך שבה מאוד מאוד קשה לי להכניס אייטמים לתקשורת. אני הרי מקבלת המון פניות, אם זה מה שקשור למשלוחים החיים, דברים איומים שקורים, ואני ישר מצלצלת לכל החברים שלי בתקשורת, ואני מרגישה איך כאילו קצת נמאסנו, קצת כאילו כבר אין את הפתיחות הזאת לאייטמים טבעוניים שהיו בעבר. וצריך לנסות לחשוב איך אנחנו פורצים שוב פעם את הגבולות האלה, איך אנחנו מייצרים שיח שקצת יותר בעדנו, וקצת יותר כאילו אנחנו מגיעים למקומות שלא הגענו אליהם בעבר, כי זה היום יותר קשה ממה שזה היה לפני 4 שנים, היינו מה שהם אהבו לקרוא טרנד, היום אנחנו כבר משהו אחר, וצריך לראות איך אנחנו פורצים את הגבולות האלה. ואני חושבת שרק ביחד עם אהבה לבעלי חיים ולבני האדם באשר הם, אנחנו נצליח. תודה רבה.